מזל טוב, עד 120, חולה עליי, שנפנו כל המשאלות, וזהו. סטופ, מה קורה? הכל טוב? סתם לא. מזל טוב, מלא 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 מזל טוב, אני מאוהבת בך, היא היצורה, היא האורה שלי, וזהו. ספיר, שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120, שכל משאלותייך יתגשמו, ושחייך יהיו מלאים רק בטוב, והמון המון מזל טוב, אוהבת אותך. עכשיו? היום יום הולדת, היום מזל טוב צביר, מזל טוב מזל טוב קיצר, מזל טוב ספיר, עד 100 מיליון שנה, תזכי לאושר, יושר, אושר, כל מה שתבקשי, וזהו. ספיר, מזל טוב, תצליחי בחיים, אוהב אותך, שי. לספיר מזל טוב, עד 120, שהתגשמו לך כל המשאלות, ווואלה, אוהב אותך. ספירוש, המון מזל טוב, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, המון אושר, אהבה, הצלחה, בריאות, ואוהבת המון המון המון, אלמוגי. רוש, חיים שלי עד, אני רוצה לאחל לך מזל טוב ענקי, שתחי עד 120, ושיהיה לך בריאות, הצלחה, את כל הטוב שבעולם. אני חולה לך על התחת, ספיר, אני מתה עלייך, אני מאוהבת בך. ואיזה כיף לך, את כבר גדולה. וזהו, אני מתה עלייך. אחרי זה. ספיר, מזל טוב, אני חולה לך על התחת, אנחנו מתות עלייך. ספיר, מזל טוב, יא מהממת, יא. את יודעת שאנחנו מתות לך על התחת, נכון? ספירו, שליחה שלי מזל טוב, מאחלת לך המון הצלחה בחיים, עולה עלייך, מחזיקה ממך. זהו, עכשיו בת 17 יותר גדולה מכולנו כי את זבר, כי את חרה של ילדה, אבל עדיין למרות זאת אני אוהבת אותך, ולהצלחם בחיים רעתה סקסית. ספיר, מזל טוב.